אני לוקח אותך לדלת קסמים, למקום שאין בו צבא. אתה מסיים תיכון, מחליט להירשם ללימודי כתיבה יוצרת. אתה פורש באמצע כדי לסיים את הספר שלך. אתה כותב על האישה היפה שפגשת, שמחליטה שלא תצטרך לעבוד. תכתוב, היא אומרת לך, תכתוב על כישוף שמחזיר אותך לעולם שקיים רק בסיוטיך. אתה יורה, מישהו מת, ומישהו יורה בך בחזרה. זה אמיתי, אתה לא מדמיין את זה. יורים עליך, תירה בחזרה. אתה יורה, והדלת מסתובבת. אתה רק משחק בכדורי צבע, שנזרקים על הבגדים של חבריך. אתה מתחמק מהיריות, לוקח את הדגל. אתה מנצח במשחק. תכתוב, היא אומרת לך. ואתה כותב.